חבר'ה, ריקוד ללובל, טייק 3. אנחנו נכנסים באופן רגוע, יושבים על הרצפה. כניסה התיישבות. נענו הראש, לפיתה יד ימין, יד שמאל. חילוף. נסגת מבט לאחור. מבט קטן. ואנחנו צומחים למעלה. סיבוב, קאובוי חזרה, פירואט, ולצד שני. יפה. עכשיו הבית. טוסיק לטוסיק, יאללה מסיבה. חדש. טוסיק לטוסיק מסיבה. אופנוע. מהצד שני. ליטוף. ליטוף. צד שני. ליטוף, ליטוף. פזמון אתם מכירים. פתיחה. זה ראש. עוד אחד. שימו לב, זה מסובך. ריצה. ירייה. חילוף. ירידה לברכיים, מרגש. ירידה לרצפה ממש. להישכב. חזרה לחיים. ומכאן חפלה. חפלה, חגיגה. זהו, בגדול מפה טרפת שגעת ונגמר.